היה מקסים. וזהו, אני מאוד נהניתי. אני לא יודעת מה איתכם, אני הייתי פה ב4. אני לא יודעת מה איתכם. לא יודעת מה אתם אומרות, אני הייתי פה ב4. והיא לא הייתה פה ב4. אני הייתי והמוזיקה לא עבדה. לא יודעת, עבדה, לא עבדה. המוזיקה עבדה ואני הייתי פה ב4. הכל לטובה. אני הייתי פה ב4. נוגה, תחליפי תקליט. תקליט, לא תקליט, היא רוצה להחליט לה. אני יודעת, אני הייתי פה ב4. צוחקות, לא צוחקות, לא יודעת מה קורה, אני הייתי פה ב4. אין לי טיטול. טיטול, לא טיטול, 9:30, לא 9:30. אני הייתי פה ב4. את יודעת שהיום הייתי אצל הספרית, פנינה קורן הספרית, היא אמרה לי שהיא מחכה שסוף הערב יגיע. היא נכנסת לחדר, שהיא לוקחת לעצמה כוס קפה והיא לא מסכימה לאף אחד להפריע לה. נראה לי שכל הדבר הזה נוצר בשביל זה. הבאת נעלי בית? מי יודע, מי יודע. טוב, נוגה, טוב שהגעתי מיד הביונית שלך. למה אבל? עכשיו זה נוח. עכשיו זה נהדר. דיברנו. איזה ערב היה לנו היום. לחיים. חיים בואי, טובים. סיגל, בואי. שלום. אני כאן. כמובן. כמובן, יש שיר כזה של מדונה. כמובן. אז בואו נשים אותו. כמובן, נכון? יו, אבל אני לא יודעת את ההמשך. כמובן. תביא את הטלפון שלך. חפשי כמובן. הנה פה הטלפון שלך. כמובן, תביא את הטלפון שלך כמובן. זו אני. רק אל תסתובבי. בפעם הבאה אני אסתובב. תסתובבי, תתפוס את כל הפריים. ישבנון. אהבתי את זה, איזה חמוד קראת לו. שם חיבה נתת לו. זה מדונה, כמה אני יודעת, נו. את לא יודעת? נו? איפה גדלת? אני לא גדלתי בזה. איפה גדלת? בעפולה. את מעפולה? כן. וואלה. תראו, הגיעה פה מישהי מעפולה. מהפריפריה. כן. יש לנו גם מישהי מירושלים. יש לנו מישהי מבאר יעקב. יש לנו מבת ים וחולון. מכל הארץ מגיעים לפה לשלישי במבט נשי. כמובן. נו, תמצאו לנו איזה כמובן הזה נשים להם. זה? Express yourself. תביע את עצמך. תביעי. Come on, girl. בואו נצלם סרטון שלהם רק ריקודים. נבריז, אין היום סרטון, רק ריקודים. אנחנו מתאמנות, שבוע הבא יש פה בקניון הבאר ראש חודש אדר עם עדנה, עם הצלילים של הסאונד. שנוגה נרגעה. אבל אולי זה לא זה, אבל זה אנחנו לא זה, זה לא זה. כמובן. את כל הלילה תשבי ותחשבי על זה. אני אצליח. עד הבוקר אני מבקש ממך להגיד לנו איזה שיר זה היה. אני על זה. זה רק על כמן. ופנינה רוצה הופעה. פנינה רוצה הופעה. היא מחכה עכשיו, וילך פנינה. היום מקדישות את הסרטון לפנינה קורן. תני חיוך, הכל לטובה. איי. אני רוצה להגיד לך משהו. היא אמרה לי כן. שאם נוגה לא הייתה, היה צריך להמציא אותה. די. כן, היא ממש... לא, פנינה, אני אוהבת אותך, פנינה. אבל אני רוצה להגיד לך משהו, היא עשתה פה בעיה. פנינה, רגע. כן, כי אני קינאתי. מה, אפשר, אבל בלעדיו זה לא קורה. אני לא יודעת איך, היא פשוט גרמה לי לקנא. די, מה עשית לה? לא שילמתי.
פנינה, ספרי לי אחר כך מה יעשה לך. לא, את תספרי לפנינה מה אני אעשה לך. אבל אנחנו ביחד. אנחנו ביחד. אי אפשר לעשות את זה לבד. נכון, אבל עדיין קינאתי, מה אני אעשה? בסדר, זה קינה מתוקה. קינה מתוקה? כן. לא, היא עושה כזה כזה לא, בלב. צריך לכבד את הקינה. זה חלק אני מה שבורא מכבדת. לה נתן לנו. האום. לא בגלל זה לבשת ירוק. ירוק זה ריפוי. לא, זה היה שבוע שעבר. שבוע שעבר הייתי עם הירוק, הלכת לחבק את העצים עם הירוק, ואני השבוע, אני באתי עם ירוק. ועכשיו הפעם אני מחבקת... עכשיו אני מחבקת את הציצים. את עוד פעם יותר נחמדה ממני, ואז פנינה תגיד שאת מקסימה. ועוד פעם אני אקנה. יאללה, תריבו ביניכם. תראו אותה. סיגים. כן, סיגל, אני רוצה שתצאי. סיגל לא לוקחת אחריות. לא. איפה העצמה מתוך משבר? יש פה משבר. רואה? משהו שאני לא יודעת. משהו כן, ביניהם. קורה משהו בינינו שאת לא יודעת. את יודעת שאנחנו מדברות בלעדייך. כן. כן. אז איך היה לנו הערב היום? איך היה לנו הערב, סיגל, היום? איך היה לנו הערב? איך היה? היה מושלם. באמת מושלם. היה ממש היה כיף. בורא עולם. היה בורא עולם. היה, וואו. היה הרבה בורא עולם. בטי הפתיעה. בטי, באמת, היא גם עם הפתיעה בה. סיפור, גם היא הייתה כזאת כמו מלאכית. ממש. עם המגפיים והשמלה הלבנה וכל הגובה. הזה. בואו נראה תמונה שלה. יאללה, בטי המהממת. תראי עכשיו. אין, עכשיו, טוב. ואני מוכנה טיפה לחשוף, כדי להסביר לכם שנייה אחת, באמת ישועת השם כהרף עין. תודה רבה. תודה רבה. איך עבר עליכם הערב הזה? היה הרבה שירים. אוי, אתם תשמעו, תכף אורלי תשים. אוהב את העבודה. נלך לקניון הבאר, נלך לקניון הבאר. נלך לקניון הבאר. לא ים, בטל ומבוטל, רק קניון הבאר. כן, כן, שימי, תכתבי בבקשה, יש לי מילים חדשות. אני כבר כותבת. הכינותי מראש, באתי עוזיאל, רגע שנייה, טק, אני כותבת, רגע, אני פותחת את היומן של אורלי, אצלי בתוך הטלפון, יש יומן אורלי? אורלי פרטי. אבל זה ציבורי עכשיו, זה לא פרטי. אין נוגה, יש אורלי, אצלי בטלפון שלי אורלי. אורלי, מה את רוצה שאני אכתוב? בטלפון שלי. לאן עוד נתקדם? לאן? אני חייבת לציין שהיום הגענו מוקדם יותר, שהמערכת תעבוד, נכון. ושוב פיקששת. למה פיקששתי? כי לא חשבת על זה שאת צריכה לחבר למקרן, ואז זה משנה את המערכת. נכון, אנחנו נבדוק את זה בבא. תמיד אתה יש נמאס לי עוד, כבר. יש עוד ניסיון ועוד ניסיון. אנחנו עוד מעט שלוש שנים, ידיים אבל לא מתייאש אותי. בניסיון אחד. אל ייאוש. שבוע הבא נבדוק את זה עם המקרן. ממחר אפשר להצטלם עם הבלונים הענקיים, שתדעו לכם, שנוגה עשתה את כל ועדת הקישוט. היא קישתה את כל הקניון בבלונים ענקיים. וברגע שמצטלמות איתם, מה קורה אז, נוגה? אתם מצלמות את עצמכם סלפי, ומתייגות את קניון הבאר באינסטגרם. יס. ואחרי שאתם מתייגות, אתם רצות, לתם חיוך פה בקומה הראשונה, ניגשות אל הבחור המקסים שקוראים לו יוסף. מראות לו בדיוק שתייגתם, כן. ואז אתם מקבלות ממנו מתנה. וואו, בלוק. יבוא מחר. כן, בלוק. צילום משפחתי. משפחתי. עד גמר המלאי. יס. לא לוקחים בלונים מהקניון. אני רואה את נוגה רודפת אחרי תמיד. אני יודעת כמה יש. מספרתי ולכל אחד נתתי גם שם. לא להחסיר פה את האחים. ותזהרו, כי אני די בטוחה שהיא גם שמה בתוך הבלון איזה מצלמה. נוגה מסוגלת. בכל בלון יש משפט. משפטי חוכמה. שקשורים לבאר. נכון. הפלגנו הפעם. 2026. איי, נוגה לנה. איי. זה
ציפי לא ולמה לא, אני הייתי פה ב4. נראה לי הסרטון הזה מדרדר, מדרדר לא מדרדר, לא יודעת מה איתכם, בנות, אני הייתי פה ב4. לילה טוב, נתראה מחר. גם אין נייר טואלט בשירותים. נייר טואלט לא נייר טואלט, לא יודעת מה אתם אומרות, אני הייתי פה ב4. אין נייר טואלט בשירותים, זה בעיה? לא. אני מתנצלת. בעיה לא בעיה, אני הייתי פה ב4. עוד פעם פנינה תגיד שאת יותר טובה ממני. פנינה, לא יודעת מה את רואה, מה את לא רואה, מה את שומעת, אני הייתי פה ב4. היא באה ב5. אורלי נוסעת בפקקים, לא נוסעת בפקקים. אמונה. אני הייתי פה ב4. נתפס לה. תשמעי את הסרטון מזה שהנוגה הייתה פה ב4. 4 בבוקר לא נרדמת, לבד קשה לי ללכת לישון. לבד קשה לי ללכת לישון. מה עוזר? אני כמעט על סף משבר. מתי אתה חוזר? לבד אבל בינתיים, איפה אתה? כמו שהנכדה שלי עושה לי. אני הייתי פה ב4. Come on.